יעל, נעמי ודניאל, שלושה חמודים מרחוב זרובבל. יעל, נעמי ודניאל, השלושה מרחוב זרובבל. יודעים כבר לשבת, למדו כבר לזחול, למדו כבר ללכת ולבד לאכול. יודעים לשחק בכדור ובחול, לצייר בידיים במכחול. יעל, נעמי ודניאל, שלושה חמודים מרחוב זרובבל. יעל, נעמי ודניאל, השלושה מרחוב זרובבל. יודעים בעצמם כבר לפשוט וללבוש, גם את הכובע יודעים לחבוש. אם יש איזה צורך יודעים לבקש, יודעים ועוד איך גם להתעקש. ואני מחייכת לי כאן בפינה, מתבוננת בשקט וממתינה. יעל, נעמי ודניאל, שלושה חמודים מרחוב זרובבל. יעל, נעמי ודניאל, השלושה מרחוב זרובבל. יעל, נעמי וגם דניאל גדלו לתפארת ברחוב זרובבל. הולכים בכל בוקר לגן שממול, אבל לכולם יש עדיין חיתול. ואני מחייכת לי כאן בפינה, מתבוננת בשקט וממתינה. אופס! הנה זה מתחיל. יעל, מה את לובשת? איפה החיתול שלך? כבר אין לי חיתול, יש לי תחתונים. איזה יופי! כי אני כבר גדולה, ואני עושה פיפי וקקי רק באסלה. אתם רואים? אני כבר נסיכת שירותים. יאו! חכו לי רגע, אני הולכת לשירותים. נה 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 נה. יעל כבר יודעת לבד, היא עולה ויושבת לה על האסלה, מתלבשת לבד, מורידה את המים ובעצמה כבר נוטלת ידיים. יעל כבר יודעת, יעל יכולה, מפני שיעל כבר ילדה גדולה. יעל כבר יודעת, יעל יכולה, מפני שיעל כבר גדולה. איזה מדליה נוצצת! חיכינו לך בסבלנות. אבל לי יש חיתול חמוד שאיתי כל הזמן. נכון, אני ממש חמוד, ואיתי אתם יכולים להמשיך ולשחק בלי להפסיק. אבל אם יהיה לך רטוב... אוי, זה לא יהיה כל כך נעים. אני בכלל לא מבין מה הבעיה. לוקחים חיתול חדש, חיתול נקי, ושאמא תחליף. איי, זה לא יפה לעשות עליי פיפי באמצע משפט. אבל אמא לא כאן, רטוב לי, ואני רוצה להמשיך לשחק. אם החיתול מפריע, אז אין שום שאלה, סימן שבא הזמן לנסות את האסלה.
דניאל, בוא נעצור לרגע. אני צריך ללכת לשירותים. גם אני רוצה לעמוד ככה, כמו כולם, ולעשות פיפי לתוך הכיור הזה. זה בכלל לא קשה. היי, דניאל! איזו הצפה! רטוף כאן נורא! אבא, אני צריך חיתול חדש. אבל לא הבאנו עוד חיתול. אין מה לעשות. מוכרחים לחזור הביתה. אבל אבא, עוד לא ראינו את ההיפופוטם. קוף קטן רכוב על פיל. מטיילים יחדיו בשביל. מי כאן בא לעומתם? זברה והיפופוטם. חבל שלא ראינו היום את ההיפופוטם בגן החיות. נכון. מיהרנו להחליף חיתול. אבא, גם אני רוצה לעשות פיפי באסלה. גם אני יכול להיות נסיך השירותים, נכון? בוודאי, רעיון מצוין. אם החיתול מפריע, אז אין שום שאלה. סימן שבא הזמן לנסות את האסלה. אבל אבא, האסלה כל כך גבוהה. אני בכלל לא יכול להגיע. הדרגש הזה יעזור. הנה, עלה. אוי! יש לי רעיון. בוא נשחק במשחק המדבקות. צריך לכוון ולפגוע במדבקה. צריך לנסות, צריך לכוון, צריך פה בנחת להתאמן. אולי כך, אולי כך, אוי, לא להתייאש, רצוי להתעקש. אולי מכאן ומכאן, אולי אם יש סבלנות נצליח בוודאי. אם יש סבלנות נצליח ידידיי. את זה. אוי, זה מציץ. אוי, זה נפוח. פה יש לי שפיץ. וכאן זה מתוח. אוי, לא נכנס. אוי, זה מזוויע. אמא, נמאס, החיתול מפריע. כן, זה נכון. הוא ממש מפריע. אם החיתול מפריע, אז אין שום שאלה. סימן שבא הזמן לנסות את האסלה. סליחה, אני מפריע? אמא, אני רוצה תחתונים יפים, כמו של יעל. ותסתדרי בלי חיתול? לא! מה פתאום? דווקא כן. נהדר, בואי. סימן שבא הזמן לנסות את האסלה. אוי, זה גדול נורא.
אולי זה יעזור? היי, יש בנן! בואי נא בואי ילדונת גדולה, בואי נא בואי כי את יכולה, בואי אליי, הנה אעזור וראשית את ידיי, בואי קרבי אל תתעכבי, בואי ילדונת עלינה ושבי. תודה אבא. ועוד דבר בשבילך. תודה אמא. וזה ממני, נסיכת שירותים. יעל, נעמי ודניאל, 3 חמודים מרחוב זרובבל. כולם כבר גדלו, כולם כבר ניסו, כולם באסלה מזמן עשו. אבל גם לגדולים וגם לגדולות, קורה לפעמים שיש תקלות, לפעמים שוכחים והראש זה פורח, ואז בטעות הפיפי בורח. כן, גם לגדולים וגם לגדולות, קורה לפעמים שיש תקלות. הנה עושים באסלה כל הכבוד, אבל כשקמים פתאום יוצא עוד. זה בורח ברחוב, זה בורח בגן, לפעמים בסלון או ליד השולחן. אם יוצאים לנסיעה, סתם, בלי תוכנית. לפעמים זה קורה דווקא במכונית. יעל, נעמי ודניאל, 3 חמודים מרחוב זרובבל. כן, גם אצל בנות וגם אצל בנים יש פספוסים וכולם מבינים. לפעמים מתאפקים, חזק מחזיקים, רצים לאסלה, לא מספיקים. לא נורא, נסתדר. בקלות נתגבר, לכולם זה קורה. ובסוף זה עובר. מיום ליום יש פחות כאן לתלות, תראו שבסוף לא יהיו תקלות. כי אם רוצים ואם מנסים, תראו שבסוף לא יהיו פספוסים. לפעמים יש רצון ויש השתדלות, אבל לא הכל בא בקלות. הנה דניאל מאוד רוצה, והוא יושב ויושב, וכלום לא יוצא. קיצה, דניאל רוצה, אך זה לא יוצא. קיצה, אופים אני מוס, אני יוצא. עוברת דקה, עוברות דקותיים, אך שום דבר לא קורה בינתיים. אין כאן כלום, רוצה לקום, די נמאס, איזה שעמום. אז קיצה, דניאל רוצה, אך זה לא יוצא. קיצה, אוף, לא יוצא לי. לא נורא מתוק שלי, לא תמיד יש, אבל כשיש צריכים אני יודע, לבקש. אוי, אני חושב שיש לי קקי. קיצה, אוף, שוב לא יוצא לי. קיצה,
יודע מה? יש לי רעיון. בוא נסתכל בתמונות עד שהקקי יצא. קקי צא! קקי צא! זה פתאום יוצא! בוקר טוב, אדון חיתול. מה שלומך הבוקר? מה שלומי את שואלת? אז לידיעתך, שלומי רע מאוד. איזה מין סקנדל, זה דבר בלתי נסבל. להבליק על זה יותר כבר לא אוכל. הביתי גם בבית שממול, אף אחד בכלל כבר לא צריך חיתול. כן חיתול יקר, זה הזמן להיפרד. אתה הרי לוחץ וגם קצת מגרד. כל אחד יודע שילדים גדולים לא צריכים ללבוש אף פעם חיתולים. מה יהיה עליי? אוי, מה יהיה איתי? אסלה זה רעיון מאוד מאוד שטותי. אני הרי יפה, אני הרי חמוד, יש לי קישוטים ויש לי גם ריפוד. הילדים גדלו, הם כבר לא קטנים יותר, אז לך אולי ותעזור לתינוק אחר. כל אחד יודע שילדים גדולים לא צריכים ללבוש אף פעם חיתולים. טוב, הבנתי. אז אני הולך. שלום לכולם. כל אחד יודע שילדים גדולים לא צריכים ללבוש אף פעם חיתולים. הביטו הביטו, 3 נסיכי שירותים מבקרים בחדר האמבטיה. בואו, התקרבו אל כיסא הכבוד, נסיכים שלי. אני כבר מזמן עושה פיפי וקקי בשירותים. גם אני! ואפילו יש לי סמלה עם נצצים ותחתונים חדשים. ואני מלך העולם התחתון! לשתי נסיכות ולנסיך אחד. הידד, הידד, שמעו נא כיצד יודעים כאן את כל הפרטים בממלכת השירותים. זה הנייר שבו מנגבים, זהו הקרש עליו מתיישבים. לטוסיק אחד מאוד מיוחד, יש בנון נחמד. הידד, הידד, ארי והידד, לשתי נסיכות ולנסיך אחד. הידד, הידד, שמעו נא כיצד יודעים כאן את כל הפרטים בממלכת השירותים. מי זוכר איך מנגבים? זה קל. הנה כך. תולשים נייר ומעבירים ככה מלפנים לאחור. תולשים עוד נייר ושוב עד שהנייר האחרון נקי. משכו בידית, אל תתעייפו, כדי שהמים הכל ישטפו. כמעט כבר סיימנו, עכשיו מתלבשים ולכיור ניגשים. הידד, הידד, ארי והידד, לשתי נסיכות ולנסיך אחד. הידד, הידד, שמעו נא כיצד יודעים כאן את כל הפרטים בממלכת השירותים. הכל כאן נקי, הכל כאן רחוץ, לתלות המגבת גם כן נחוץ. סידרנו יפה, בואו לראות.
תודה ולהתראות. תודה ולהתראות. כן ילדים, הגענו לסוף הסיפור. יעל, נעמי ודניאל הם כבר נסיכי שירותים. עכשיו הם מבקרים אצלי בקביעות כמה פעמים בכל יום, ואני כאן מחכה להם תמיד בסבלנות עד לפגישה הבאה. גם אתם ילדים יכולים להיות נסיכים ונסיכות ולשבת על כיסא הכבוד בדיוק כמו יעל, נעמי ודניאל. נסו ותיווכחו.